הכיוון צריך להיות מאוד מאוד פשוט. לא צריך ללמד אותנו איך, צריך לעזור לנו איך. ואמרנו, אם לא רוצים לעזור לא קרה כלום, אבל לעזור בצורה פרקטית. אז אני מציע שנתחיל בכמה תהליכים. עכשיו זה עולה הרבה כסף, אז אולי נעשה את זה בשלבים. הבעיה העיקרית של עצמאים ועסק קטן זה שאין לו בכלל זכויות. וכל החברים שיושבים כאן מבקשים דבר אחד פשוט. אני לא רוצה כלום. אני משלם לעובדת שלי משכורת בזמן. נותן לו תנאים סוציאליים. מה אני מבקש? שאני כעצמאי, כעסק קטן, נוכל לקבל את אותה תנאים כמו של העובדים שלי. פשוט מאוד. ואת זה המדינה לא מבינה. היא לא מבינה שכשאת הולכת ללדת, כן, מגיעה לך אבטלה. שלום לך גברתי, אמרנו לך שלום, לא היית כאן. חברת הכנסת, אפשר להגיד לה שלום. המדינה לא מבינה שהחברות שלנו, מגיע להם זכויות בדיוק כמו העובדים שלהם. בעל עסק מעסיק עובדים, מוצא את עצמו שאין לו את הזכויות המינימליות, כפי שיש לעובדים שלו. ואני לא ארחיב בזה, כי כולכם מרגישים את זה, ואתם תשמעו פה הרבה חברים שיגידו, אבל בואו נתחיל, מהו העסק קטן? שבקושי הוא שורד. אז אם באמת אנחנו רוצים, ידידי אלי כהן, בואו נתחיל באיזשהו מהלך פשוט. הכרה להוצאות של בתי קפה. אתם יודעים שהעסק קטן אין לו הרבה כסף. אז מה הוא מבקש? הוא מבקש, לא, תכיר לי במס. אני את העסקים שלי עושה בבתי קפה. אין לי כסף להזכיר משרדים. אז בוא תכיר לי בבקשה במס. אם באמת אתה רוצה לעזור לי ברמה הפרקטית ולא לטף אותי סתם. ויאללה, קדימה, זה צעד אחד חשוב וראוי. חשוב וראוי, אבל קצת בעייתי. כדי זה דורש להכניס את הכיס, את היד לכיס. אז הפעם אנחנו נלמד את המדינה איך אפשר להכניס את היד לכיס ולייצר תהליך מאוד יפה לכולם.